אחד מהדברים הכי מתמיהים וקשים לי זה השיפוט. סדום והמורה כזה, ולא בסדר, ולא מוסרי, ופוגע בילדים, או שאומרים שזה לא אהבה אמיתית. תשפטו מה שאתם רוצים לשפוט, תחיו איך שאתם רוצים לחיות, רק לא להגיד לנו שזה לא אהבה מה שאנחנו מרגישים. היי, אני דפנה. ואני נועם. ואנחנו פוליאמורים. אז אני פגשתי את נועם קצת אחרי גירושים. זה אומר שיש לי גירוש ושני ילדים, שזה מבחינתי המשפחה שלי. וחוץ מזה יש לי עוד בן זוג שהקשר שלנו מאוד שונה מהקשר שלי ושל נועם. אני הכרתי את דפנה כשהיו לי שתי בנות זוג נוספות. היום גם יש לי מערכות יחסים נוספות, חוץ מהקשר עם דפנה. ואני? וגם את. וגם אני. כשפגשתי את הפוליאמוריה, אז זה היה ממש התגלות כזאת. באמת ובתמים לא מבינה למה אנשים דובקים במונוגמיה. למה? למה לעשות לעצמך? למה להגביל את עצמך כל כך? אנחנו נפגשים בערך פעם בשבוע כזה, הייתי אומרת. לפעמים 3-4 פעמים בשבוע, ולפעמים פעם עד בכלל לא. זה מאוד גמיש. זה יכול כזה לקפוץ רגע גם לפעמים. תה של ערב, קפה של בוקר. בדיוק, תה של ערב, קפה. היה משהו יחסית קאז'ואלי ונעים. מחליפים נוזלים. אחרים שלכם? מערכות יחסים חדשות יותר שעוד אין להן קילומטראז' אז עוד לא. אבל כן, בן זוג שיש לה 2.5 שנים, אני מכיר אותו, אני מכיר גם את המשפחה, אני מכיר גם את אשתו, מלפני שהוא מכיר אותה. ילדים מודעים? כן. הם מודעים את המיקרופון? כן, הילדים מודעים. אני פשוט אמרתי לבת שלי, את יודעת, יש דבר כזה שנקרא פוליאמוריה, ויש אנשים שחושבים שזה ממש בסדר, שלמישהו יהיה כמה בני זוג ושזה סבבה. אז היא אמרה, כמה בני זוג? אני ממש זוכרת כזה את העיניים של המתכווצות. אמרתי, כן. אז היא אמרה, אוקיי. חלק מהסיבה שקשה לאנשים לקבל את הדבר הזה, היא שברגע שהם אומרים זו צורת חיים לגיטימית, מיד עולות שאלות על רגע, אז אולי אני יכול לבחור בזה גם, למה אני לא בוחר בזה. אם אני למשל זוגיות מונוגמית, אישה, ילדים, כלב, לעשות פיצוץ בדבר הזה, זה טרגדיה, זה קשה נורא. אצלכם יש חוקים, הגבלות, סטנדרטים מה אסור, מה... לא. הקינה באמת תופסת אצלכם מקום? כאילו יש דברים שאני חושבת שהם אולי קצת עושים איזה קצוץ קל. נגיד בדיוק לפני יומיים, שלושה כזה, התחלתי עם מישהו שכזה... זה עושה איזשהו קווץ' קטן בלב, רגע היא מרגישה משהו למישהו, וזה משהו שאולי אין לה איתי, או איך יש לה את זה איתי, או מה, כאילו, מדי פעם אני עדיין שם לב שכשיש לי משהו עם מישהי אחרת, עם מישהו אחר, מחשבות על, אני לא מיד משתף נורא בקלות. כאילו, בהרגלים שלי אני נורא נורא זהיר, מה אני אגיד, איך אני אגיד, איך זה יתקבל, וכל פעם מחדש באיזשהו מקום אני טיפה מופתע מהקלות שבה זה מתקבל. אפילו מופלאה בקטע מרגיז. כן, תגיד את זה שוב. מופלאה בקטע מרגיז, זה לפרומו. אחד כתום, שני אפור, שלישי לבן כמו שלגיה. אחד שדון, שני קוסם, שלישי פייה. אתם חושבים שאתם תחזרו למונוגמיה היום אחד? יש דרך חזרה? בגיל 86. זה כתוב לי ביומן. אוקיי. כי אהוביי, שלושתם שלי, ולא שלי, ושל עצמם, ובזכותם אני קובעת מזל. אחד חתום. כאילו, היום זה נראה לי ממש טריוויאלי וברור, והבעיה היחידה היא... אחד שוכב שני, תופס... כאילו, זמן שיש גבול כמה אפשר להשקיע במערכות יחסים. יש איזו בדיחה כזאת שתמיד חוזרת בקבוצות פוליאמוריה ש...
שכולם חושבים שפוליאמוריה זה כזה, איך זה, איך החברים שלי חושבים שזה, אז רואים איזה אורגיה כזאת שכולם עם כולם, ואיך זה באמת, זה שיחות יחסנו לאן, עם מלא מלא אנשים, ושיחות הבהרה ודיבורים, אז זהו. זה, אני מגדיר את זה. ובזכותם אני כה בת מזל.